צריכים לדעת שכל בן אדם בעולם הזה יש לו מסלול, מסלול של החיים שלו, שרק בורא העולם יודע מה המסלול של הבן אדם. אתה אמנם רוצה, נראה לך שיופי, נלך ישר, פתאום בורא העולם מעמיד לך מחסום, לך ימינה, כי בורא העולם יודע את המסלול שלך. פה שם לך עיכוב, פקק, פה שם לך איזשהו קושי, פה עלייה, עלייה קשה מאוד, פה פנצ'ר, כל מיני. שרק בורא העולם יודע את המסלול שלך, רק הוא. והוא יודע שבמסלול שאתה הולך בו, זה דבר טוב בשבילך. כשאדם יורד לידי ייסורים ועוני, מה הוא צריך לעשות? הוא מאמין שהשם ברך איתו, עמו. מאמין, השם איתו, השם עמו, כל זה חסדים. כי בעיניים שלך אתה רואה שזה רע, אתה רואה שזה ייסורים. בעיניים של העולם הזה, מה אתה רואה? זה לא טוב. אבל בעיניים של האמונה, שאתה מאמין, ברור לך, המאמין, זה, המאמין הוא יותר מה שרואה. אצלו המאמין, הראייה, הוא רואה יותר טוב מרואה בעיניים. הוא מאמין, המאמין זה ראייה. אמונה זה ראייה. אמונה זה ראייה, הוא רואה. ומה הוא רואה? הוא רואה. מי עושה את זה? מי עושה את היסורים האלה? מי? אבא שבשמיים. שכולו טוב. כולו חסד, כולו רחמים, וכל מה שעושה, הכל לטובה עושה. בעיניים שלך, הפשוטות, אתה רואה שזה לא טוב. בעיני האמונה, זה חסדים, אבל העולם עושה פה חסדים. ממש שאדם צריך להאמין שזה חסדים מה שהשם עושה איתו. כי זה בא לעורר אותו, לחזור בתשובה, וגם בא לחפר לו. אז זה לא חסדים? חסדים גדולים. אין, יש אמונה אחת. או אתה מאמין, או אתה לא מאמין. אין שתי אמונות. מי שיהיה באמונה, אם הוא זוכה לקבל באמונה, כי הוא רואה את השם, שהשם כולו טוב, כולו רחמים, כולו אהבה אליי, כולו אהבה לך. הוא רואה את השם. נכון, בעיניים שלנו הגשמיות רואים שזה רע. אבל מי עושה את כל זה? בורא עולם. בורא עולם עושה רק טוב. הוא עושה איתך חסד. חסד בדקסיה. מחוסה. כי אתה לא יכול לראות את החסד עכשיו. אתה צריך רק להאמין שזה חסד. אם אתה מאמין שזה חסד, יהיה חסד בדגליה. הרע יהפוך להיות טוב. גם בעיניים שלך גשמיות.